35. כאשר הברך בכיפוף, בגבול התחתון של הפיקה, בשקע, לטרלית לרצועת הפיקה. פטלר ליגמנט. אני רוצה שתקשיבו טוב עכשיו, כי אנשים חושבים שבגלל שהעיניים פה, השקעים פה הם מאוד גדולים ורחבים, אז אפשר פשוט לתקור אותם. לא משנה איפה. לא, אנחנו צריכים לדייק. בסדר? אנחנו צריכים לדייק. לדייק זה אומר ככה. בגבול התחתון של הפיקה ירדתי, הנה הגבול התחתון. אני לא עכשיו יורד לפה, כי גם פה יש לי שקע. אז מה? בואו נתקור איפה שיש שקעים וזהו, בלי לחשוב גם. אלא בגבול התחתון, רגע, בגבול התחתון של הפיקה. אני בגבול התחתון של הפיקה, יש לי כאן רצועה. כן? אני הולך לטרלית לרצועה, אני עכשיו בגבול הלטרלי של הרצועה, ובגבול התחתון של הפיקה. אמרתי פה שתי נקודות, שתי נון צדיק. אחד נון צדיק של גובה והשני נון צדיק של רוחב. נון צדיק של גובה זה הגבול התחתון של הפיקה. נון צדיק של רוחב זה לטרלית לרצועה. איך אני דוקר פה? נכנס פנימה. ככה. 45 מעלות. כן, נכנס פנימה. זה אפילו לא 45 מעלות. כן. כי זה 90 מעלות לאור. פשוט הרגל היא באלכסון. המבנה הזה הוא באלכסון. אני לא פה בחלק הישר, אני בחלק האלכסוני, באיזשהו מדרון תלול. אז זה יוצא 90 מעלות, אני נכנס פשוט פנימה. אותו דבר גם בנקודה המקבילה, נקודת האקסטרה, גבול תחתון של הפיקה, ופה אני נכנס לגבול המדיאלי של הרצועה, ונכנס פנימה. שתי עיניים של הברך. שתי עיניים של הדרקון. הבנו? כן. יופי. בדיקור יותר מתקדם, הנקודות האלה עוזרות להרפס של השפתיים העליונות והתחתונות. בעיקר על ידי הקזת דם. אבל אנחנו לא נדבר על זה עכשיו. בסדר?